ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כאן בשיעור תורה נוסף, אקטואליה ויהדות. וידידיי ואהוביי, השיעור הזה יהיה להצלחת כל חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוקנו, במיוחד אלו שעכשיו נמצאים בלוחמה הקשה בחאן יונס, העיר השנייה בגודלה בעזה, שברוך השם לאט לאט הולכת ונכבשת. אבל כאן אנחנו ידידיי ואהוביי נבוא ונדבר דברי אלוקים חיים, דברי תורה. אזהרה לחיילים, אזהרה גדולה מאוד לחיילים ולכל הלוחמים, שבעזרת השם כולם יחזרו לשלום. אנחנו תמיד אומרים לא רק יחזרו לשלום בגופם, אלא בגופם, בנפשם, ברוחניות, בגשמיות. בעזרת השם יזכו לבנות בתים נאמנים בישראל, אלו שעוד לא התחתנו, אלו שכבר נשואים, המשיכו הלאה והלאה בחיים נפלאים, טהורים, מאושרים. אחת הנקודות שהתחילו לדבר עליהם לאחרונה, זה שבעצם צריך לבוא ולתפוס את ראשי החמאס בחיים. ודיברו שצריך לתפוס את סינואר בחיים, ולבוא להביא אותו למשפט, כמו אייכמן, וכל הדברים הללו וכו' וכו', ואת הנייה. ככל הנראה, לפי ההסתברות שמדווחים מפקדי צבא הגנה לישראל, הם נמצאים שם, באותו עיר, בחאן יונס, דרך המנהרות, ברחו, והם נמצאים שם. ויכול להיות שירצו לבוא ולעשות איזה מבצע הירואי, איזה משהו כביכול, לבוא ולהשיב את הכבוד האבוד, את הכבוד האבוד של עם ישראל, לבוא ולהביא אותם למשפט, לבוא ולעשות אותם בפני כולם, הכבוד היהודי, הכבוד הישראלי, שזה לא סתם, זה דבר חשוב. כמו שאז בן גוריון נתן את ההוראה לתפוס את אייכמן, התחילו לדבר על זה, וכו' וכו'. ובכן, ידידי ואהוביי, אתם צריכים לדעת, הכבוד היהודי הוא חשוב מאוד. אבל, מי שלא יודע במה מדובר, אנחנו קצת נבוא ונספר. אותו יחיא סינואר הארור הזה, הוא עצמו, הוא נראה כזה שחיף, כזה רזה, הוא ממש מרכז הסטרח, המרכז התומה. הוא בכלא ששחררו אותו בעסקת שליט. היום שמעתי שהוא רצח עם סכין גילוח 11 אנשים בכלא. שמעתם? 11 אנשים בכלא. ולפני כן היה איזה משטף משתף פעולה פלסטיני שדיווח ועזר ליהודים. הוא רצח אותו בידיים. הוא אמר, אני לא רציתי לראות בו אפילו שהיה לי אקדח, אבל אני חנקתי אותו עם הידיים. תבינו עם איזה רוצח שפל, עם איזה רוצח המוני מדובר, עם איזה אכזרי מדובר שאין לו הבנה. והוא מוקף באין ספור כאלה שמוכנים בכל רגע נתון לבוא ולמסור את הנפש בשבילו, בשביל התינופת הזאת. ולכן אסור לבוא ולסכן אפילו לא שערה אחת משערותיו של חייל בשביל לבוא ולתפוס אותו חי. כי בעצם אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שהעונשים, גם אם יבואו ויתפסו אותו חי, ויתענו בו, ויענו אותו, ויתלו אותו בסוף, יצרפו את אפרו, לא משנה, כמו שעשו לאייכמן, זה לא בעצם העונש הסופי. זה רק העונש ההתחלתי. כל העונש הגדול זה יהיה שם בשמיים. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, אחד מ-13 עיקרי אמונה, זה שכר ועונש. ולכן כל הנושא הזה של לבוא ולעשות איזה פעולה הירואית, בסדר, זה חשוב, אבל צריך מאוד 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 לבוא ולהיזהר חס ושלום, לא לסכן אף אחד מהחיילים, אף אחד מהדברים. אם אפשר לחסל אותו, לחסל אותו בצורה הטובה ביותר, המהירה ביותר, ואל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. הרבה אנשים אומרים, איפה הרחמים? איפה הרחמים בשעת מלחמה? אז אם אתם יודעים וקוראים את ספר התנ״ך, אתם יודעים, שמואל א', פרק ט״ו, יש שם סיפור אחרי ששאול בעצם קצת חמה על העם, על הצון, במלחמת עמלק, והיה כל מיני ככה, שאול היה עדין מדי ללוחמה. אז בא שמואל, מוכיח אותו, אמר לו, קרא השם את מלכותך מעליך, ואז הביאו לו את אגג. אגג, אמך שמו וזכרו, שהיה מלך עמלק, באותו לילה, היה עם איזה שפחה, עם איזה מישהי, ושמם זה נולד המן הרשע. ובסוף מה כתוב? שמואל, הרב, האברך, החסיד, ששקול כמשה ואהרון, הקדוש, הצדיק, הוא מגיע, ו...
בא לאגג. מה זאת אומרת הוא בא לאגג? אגג רואה מולו את גדול הדור. מגיע אליו, והוא יודע שהוא הולך לחסן אותו. ויאמר שמואל, כאשר שקלה נשים חרבך, כן תשקול מנשים ממך, וישסף שמואל את אגג לפני אדוני בגלגל. אומרים חזל במדרש, אומרים חזל, שמה זה וישסף שמואל את אגג? חתך אותו חתיכות חתיכות. כמו גלגל שווארמה, והכיל כזית מהבשר שלו, בת יענה. עד כדי כך. למה? לבוא ולהראות מה קורה לכל מי שמגיע ונלחם עם עם ישראל, ומצר לעם ישראל, ורודף את עם ישראל, וזה חלק מהדבר הזה. אבל שמואל העדיף שזה לא יקרה. זאת אומרת, אפילו שהוא עשה איזו פעולה הירואית, איזה משהו גדול, זה רק אחרי ששאול השאיר אותו בחיים. ועל זה הוא נהנה, שאול. זאת אומרת, היה עדיף לחסן את הגג ולוותר על אותה פעולה הירואית, על אותה פעולה גדולה של לבוא ולחתוך את הגג, כמו גלגל שווארמה, חתיכות חתיכות, ולהאכיל אותה, בת יענה, את הבשר שלו. הרבה יותר היה עדיף לחסל אותו שלא יהיה תומה בעולם של העמלקי בעולם. אז לכן, ידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת צריכים לבוא ולהבין, כל יושבי תבל. שעם ישראל מתנהלים לפי התורה, לפי התנ"ך, לפי ספר הספרים שלנו, שהוא הספר הקדום ביותר, אם זה הרבה לפני הברית החדשה, הרבה לפני הקוראן, בוודאי. ולכן, גם האסלאם וגם הנצרות מאמינים בזה. ולכן, כשאתה יהודי, אל תתבייש, או, אני לא יודע, אני צריך עצות, איך להילחם. מתקשר, תשמעו מה קורה פה. נשיא המדינה, הרצוג, מתקשר לאפיפיור, הרשע, האפיפיור, כן, הוא רשע והוא רע והוא שונא יהודים. והאפיפיור צועק עליו, האפיפיור מבזה אותו, זה שהוא נכה, שהוא יהיה רצון שהוא יעבור ממצב רוטט למצב שקט. האפיפיור הארור הזה, ששונא ישראל. כן, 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 האפיפיור הזה שלפנינו כאן, שונא ישראל. והוא צועק עליו, מה אתם עושים בעזה? מה אתם עושים? לא נלחמים בטרור עם טרור. אתם שומעים את השטות הזאת של האדם השפל הזה, האדם שנחשב הראש של הנוצרים, האיש הכי חשוב אצל הנוצרים? לא מגיבים לטרור עם טרור, אז מה מגיבים לו? עם סוכריות? אתם הנוצרים, מה עשיתם לעם ישראל ששחטתם כל ה-2000 שנות גלות את עם ישראל? פתאום פה, ברגע שזה נוגע לעם ישראל ששוחטים אותם, אתם נהיים עדינים, פציפיסטים, לא, לא מלחמה, לא זה, פתאום אתם הירא ורך הלבב? ועד כדי כך הוא צעק עליו, אותו אפיפיור, על הנשיא המדינה, שלא דיווחו על השיחה הזאת. זה רק בחדרי חדרים. באים וככה ויצא על התקשורת, כן, היה איזה משהו, לא לייחוס, לא לציטוט. תבינו מה קורה לנו. ולכן ידידיי ואהוביי, כל אחד וכל אחת צריכים לדעת. אנחנו לא בוטחים באף אחד, לא ביידן, לא טראמפ, ולא טרמפולינה, ולא באפיפיור, ולא באום, ולא שמום, ולא כלום. יש לנו את התורה, וזה ורק זה מה שבא וצריך להנחות אותנו. איך נלחמים, מה נלחמים, כמה נלחמים, איפה נלחמים. וזה הבעיה, ידידיי ואהוביי, כמה כואב כל יום לשמוע. ירצון שהקדוש ברוך הוא יגדור פרצות עמו ישראל ברחמים. איי, איי, איי. אבל כמה כואב, עוד חייל נופל. תבינו, אחרי כל חייל זה משפחה. זה אבא, לפעמים זה בן, השאיר אישה, השאיר אימא, השאיר ילדים. והכאב הנורא הוא כל כך כואב, שאנחנו אומרים, הרי התורה באה ומבטיחה. ונתתי שלום בארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. אז אם אנחנו בעצם מתבוננים בנקודה הזאת, אז בעצם זה הקלף הגדול ביותר שאנחנו יכולים לבוא ולפרסם שם השם בעולם. זה בדיוק הנקודה. ולכן כל השיעורים שלנו, כל העזרה לחיילים, כל החיילים שבאים ונלחמים ומוסרים את נפשם, צריך מאוד מאוד לבוא, כל מי שיש לו שם ההשפעה. אפילו שירצו לבוא ולעשות מבצעים הירואיים, לא לסכן אף פעם. מרן הרב עובדיה תמיד היה
בעד תקיפה מהאוויר, לבוא לחסל אותם, תקיפה מהאוויר שלום. ולכן אהוביי וידידיי, כל אחד ואחת צריכים לבוא ולזכור. גם אנחנו יכולים להיות משפיעים על מקבלי ההחלטות, ולא רק בקלפי. כי אם עם ישראל בעצם באים ומתנהלים בצורה מיוחדת של ונתתי שלום בארץ, שהקדוש ברוך הוא משרה את שמו, ולכן אנחנו זוכים ונתתי שלום בארץ, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו, אז פתאום מקבלי ההחלטות מקבלים אומץ. פתאום מקבלי ההחלטות הם, ברוך השם, זוכים לבוא ולהחליט, הנה אנחנו נחליט, אנחנו נעשה, אנחנו בעצם נבוא, נשמיד, נהרוג ונאבד, כמו שצריך את העמלקים, ככה אותו דבר את הפלסטינים. מבחינת הבא להורגך, השכם להורגו, זה ציווי אלוקי. ולכן, ידידיי ואהוביי, גם האומץ של ראש הממשלה, גם כל האומץ של כל שאר המפקדים, כל האלו שיושבים בגזרות, כל המגדים למיניהם, תלוי בנו, כמה אנחנו, ידידיי ואהוביי, כמה אנחנו צריכים לבוא ולחשוב בנקודה הזאת, כמה אנחנו צריכים לבוא ולהשקיע בנקודה הזאת, לפרסם שם השם, ונתתי שלום בארץ, שיהיה כמה שיותר שלום, שכל החיילים ילכו לשלום ויחזרו לשלום, אמן כן יהי רצון. האם היהודים ומוסלמים יכולים לחיות ביחד? אנחנו כאן עוברים לשאלות ותשובות. איי, הבעיה שבקוראן עצמו כתוב שם בחלקים מסוימים בקוראן, אחרי שמוחמד לא היה סגור על עצמו והיהודים לא קיבלו אותו, שצריך לשחוט יהודים. בחלק מקומות בקוראן כתוב ככה, חלק כתוב שהם העם הנבחר, הוא לא היה סגור על עצמו. אז זה בעיה. אבל העתיד לבוא יהיה, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, פרה ודוב תירנה באחו, ושעשה יונק על חורפתן, וכל ה... הדברים הללו יהיו בעזרת השם לעתיד לבוא. וזה תלוי בנו, מתי יהיה העתיד לבוא הזה. מתי יהיה, תהיה הגאולה העתידה. זה תלוי בנו, וכל מי שחושב, או, זה בידו, אנחנו נקרב את הגאולה על ידי זה שנעשה כל מיני, נעלה להר הבית, נעשה כל מיני דברים. לא, חוץ מתורה וגמילות חסדים, שום דבר לא באמת יקרב את הגאולה. אפילו לא גיוס לצהל. זה לא מקרב את הגאולה. צריכים, אין מה לעשות. צריכים. בסדר, אלו שמתגייסים ובמקום ללמוד תורה עושים מצווה. אבל המצווה היותר גדולה זה ללמוד תורה. בגלל שהם לא יכולים ללמוד תורה, אז הם מתגייסים. אבל המצווה הגדולה זה תורה, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אם היה לנו, כמו שהיה לנו חיילי מג"ב, או חיילי יס"מ, או כל מיני חיילים, כל מיני גדודים, היה כנגד כל גדוד, גדוד כזה של תורה. כמה היינו זוכים לדבר הזה ש... ונתתי שלום בארץ. מה הסיבה למלחמה לפי התורה? למה השם עושה לנו את הצרות הגדולות הללו? השם לא עושה לנו. השם מסתיר את פניו ברגע שזורקים אותו. ברגע שלא רוצים שם השם בעולם, ברגע שלא מפרסמים שם השם בעולם. אתם יודעים, היום שמעתי, כתוב בוויקיפדיה, שמעתי מהרב יוסף בן פורט, שגנץ, זה שהיה שר הביטחון ורמטכ"ל וכל הדברים הללו, הוא מחק שם השם מתוך הנוסח, מה שאומרים, יזכור אלוקים את כל הנופלים ואת כל החיילים, יזכור ישראל, ובוודאי לא שומר שבת, וכל הדברים הללו שהשם מרחם. וידידיי ואהוביי, ברגע שאתה מחליט, או את מחליטה, לבוא, ולעשות פעולות למען עם ישראל, שבת, כשרות, צניעות, טהרה, גם הראשים שהם בעצם לפעמים לא כל כך מבינים את המצב, לא כל כך, הם לא מבינים את המצב. אז גם הם, ידידיי ואהוביי, פתאום מתחילים להתיישר. הקדוש ברוך הוא מיישר אותם. זה תלוי בנו. ובכן, ידידיי ואהוביי, האם מותר להתפלל תפילת שחרית בלי תפילין? מותר, אבל עדיף עם תפילין.
חייל שמסכן את חייו ולא שומר שבת, האם הוא נקרא כופר? כופר בתורה. אולי הוא בשוגג, אבל הוא בבעיה, בבעיה קשה מאוד, וזה חבל. חבל, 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 שהוא בעצם מוסר את נפשו, אבל בגלל חילול שבת הוא מפסיד את המעלה הגדולה. כמה כואב על חיילים שכאלה. כן, כל הערבים המתונפים כאן, כל אחד לא צריך לבוא ולהתייחס אליהם, אנחנו כל אלו שמחרפים ומגדפים של שמיים ומזלזלים בבני תורה ועמלי תורה, זה לא, את לא בשבילהם הלייב בכלל, הלייב בשבילם ישראל, האהובים, הצדיקים, שעמלי התורה, שלא חייב להיות בחור ישיבה בשביל להיות עמל בתורה. אתה עובד 8 שעות? יש לך שעתיים כל יום, תעמול בזה בתורה. וגם השיעורים הללו הם בכלל קביעת עתים לתורה, אבל כדאי שיהיה יותר באופן מסודר, עם דבר יותר טוב והגון וכו' וכו'. האם הגאולה מתוכננת לעוד 200 שנה? לא. הגאולה בכל רגע נתון. תלויה בנו בכל רגע נתון. כמה כואבות שומרי תורה שלא מוכנים להגן על עם וארץ ישראל. ידידי היקר, אתה טועה. התורה שלהם היא זו שמגינה על עם וארץ ישראל, לא הצבא. ולכן כמה שיותר יהיו יותר שומרי תורה, הם יבואו ויגנו על עם ישראל. מכיוון שיש גם חוטאים, אז אין מה לעשות, אנחנו בבחינה מסוימת צריכים להיות בדרכי הטבע. מה זה קריאת שמע? קריאת שמע זה אמירת שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. יש 3 פרשיות, ואהבת והיה עם שמוע ופרשת ציצית. זה סדר קריאת שמע. גם פסוק קריאת שמע הראשון, איפה שאי אפשר לבוא ולומר את כל קריאת שמע, אומרים רק את הפסוק הראשון, אם זה לגבי איזה, אם אין תפילין, מניחים תפילין, אומרים שמע ישראל ומורידים, וכו' וכו', ואומרים קריאת שמע פעמיים ביום, אחד בבוקר ואחד בערב, שזה לבוא ולהאמין, אמונה מוחלטת בבורא, ששמע ישראל, אבן וקבל ישראל, השם, אדון הכל היה הווה ויהיה, הוא תקיף, הוא בעל היכולת, זה אלוקנו, הוא בעל כל הכוחות כולם, הוא השם אחד יחיד ומיוחד, שולט בשבעה ריקים ובארץ ובארבע רוחות השמיים. כן, כן, תפרסם אותו, תחבר אותו עם מקום שאפשר לבוא ולומר, קריאת שמע אדרבה ואדרבה תהיה ממזכי הרבים. מה ההבדל בין להתפלל לבד לבין במניין? כשאדם מתפלל במניין, במניין הן אל כביר לא ימאס תפילת רבים. התפילה יותר עולה. האם אפשר להתפלל לבד מנחה וערבית? אפשר, אבל לא כדאי. למה עשה השם ככה לעם ישראל מהשביעי לאוקטובר? ובכן, צריך לדעת, הסברנו ואמרנו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם עם ישראל לא יבוא וירצו לבוא ולעבוד אותו, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. מה ההבדל בין ציצית לפתיל תחלת, לציצית פתיל תחלת? פתיל תחלת הקדום היה מצוות עשה מהתורה לשים, היום יש מחלוקת בין הפוסקים, האם יש לנו פתיל תחלת או לא? מכל מקום, יש כאלה ששמים, יש כאלה שלא שמים. כן, למי שיש עוד שאלות בבקשה, אנחנו ננסה להעלות את ידידי הרב ירון ראובן, כי הרגלנו בקודש שכבר התרגלנו לשיעורים שלו, מקווה שנצליח בעזרת השם. האם יוצאים ידי חובה בציצית גם בלא פתיל תחלת? נכון, אמת. כל דבר שהוא כיסוי לראש מועיל ככיפה. מה עושים שהשידוך יצליח? מתפללים ומתחזקים בצניעות ושומרים מאוד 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 על עניינים של נגיעה וענייני קדושה ושמירת הברית. לגבי חיות מלפני מיליוני שנים, יש בזה כמה וכמה הסברים לפי, גם לפי התורה, שהם לא סותרים את המדע, עשה את זה שיעורים שלמים. כמה מדענים וכו' וכו', בכל התהליכים, בכל העניינים. אפשר לבוא ולראות שם בספרי המהפך. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, כבוד הרב, מה שלומכם? כן, אולי תספר לקהל מאיפה אתה משדר לנו הפעם את השיעור התורה שלך. אני עכשיו בשדה תעופה, בדרך לאמריקה, מארץ הקודש. לצערי הרב,
עוד לא זכינו לגור בארץ ישראל, בגלל שיש עוד הרבה עבודה לעשות באמריקה, אבל אספר לכל האנשים סיפור חיזוק, שכאילו הסיפור הזה כבר במשך כמה וכמה שנים, והיום הוא לקח עוד חלק. לפני בערך איזה 5-6 שנים, היה איזה בחור אחד שהוא גדל בבית חילוני, אבא שלו ישראלי מרוקאי, אמא שלו אמריקאית, יהודים, אבל הילד לא שומר שבת, הלך לפאבליק סקול, אוכל מה שזז, ואפילו לא זז, עובד בשבת וכו'. יום אחד הוא מתחיל להתעניין בעניינים של יהדות, ובא לבית כנסת, ואחד מהרבנים מהבית כנסת רואה שהילד הזה יש לו חכם, כאילו הוא רוצה להיות רופא וחכם וכו'. אז הוא אומר, תשמע, אם אתה רוצה להיות ממש רציני, כך, אתה תראה את השיעורים של הרב ירון ראובן. הוא דובר אנגלית, כמוך, וזה, לך תראה את השיעורים שלו. הילד הזה אומר, בסדר. בסדר, מסכים, מתחיל לראות את השיעורים, כל החיים שלו משתנים, מתי שהוא הולך לארץ לאיזה חופש, ומחליט להישאר בארץ, ללכת לבית ספר בשביל הרפואה, להיות רופא, וממשיך ללמוד את השיעורים, חוזר בתשובה שלמה, ברוך השם, מתחתן, וכל החיים שלו משתנים, אשתו צדיקה, הוא צדיק, הוא לומד תורה כל יום, ואפילו שהוא עכשיו כבר רופא, בחודש האחרון הוא עבר מבאר שבע לנתניה. הוא עכשיו לומד עם אביך, עם הרב חיים כחלון, שיחיה, הוא לומד איתו בכולל. ולמה עכשיו אני מביא לך את הסיפור הזה? בגלל שעכשיו, אחרי שאולי לא ראיתי את הרב הזה, אולי איזה 8-9 שנים, פגשתי את אותו רב שהמליץ עליי, לבחור הזה, בשדה תעופה. השם שלו הרב שימי שבתאי, אמרתי לו, אתה יודע, אתה אדם, הוא פה וכו'. אמר לי, לא יאמין, ממש לא יאומן כי יסופר. זה איך הילד הזה שינה את החיים שלו, פשוט משיעורי תורה. אז אפילו שהרב אמר לפני כמה דקות לאנשים שלא, אם בן אדם רוצה ללמוד תורה, לא לקבוע שיעור תורה, שזה רק יהיה השיעור של כבודו, אני לא חולק על הרב, אבל אני כן רוצה שאנשים יבינו, זה לא אומר לא לראות את השיעורים כל יום, זה אומר שפשוט תראה את השיעורים של הרב אפרים כחלון, וגם תלמד מהספרים. כן, לא, כן. לא זה. להוסיף. כן. לא, אבל הרב, השיעורים של כבודו, הם מביאים חיים לבני אדם. הם מביאים חיים לבני אדם, במיוחד בן אדם שהוא חדש, והוא לא יודע מימינו או שמאלו בספרים, הוא פותח איזה ספר ומדברים על כל מיני דברים שהוא לא שייך אליהם, אז כבודו מסביר את הדברים באופן ברור, באופן שכל אחד ואחד יכול להבין, וזה מחזיר את האנשים בתשובה, זה מחזיר את האנשים לאבינו שבשמיים, ובפועל, רוב הזמן, אם בן אדם חושב, אני יכול ללמוד מהספר, קשה לו הרבה יותר משיעור, למה בשיעור יכול לראות באוטו, בעבודה, בכל מיני מקומות, אז בעזרת השם, כולם יבינו שאחד שרוצה את הקדוש ברוך הוא, גם הקדוש ברוך הוא רוצה אותו, וכמו הבחורצ'יק הזה, שעכשיו הוא רופא, וגם בדרך להיות תלמיד חכם, וגם לומד עם הרב חיים כחלון, וגם ברוך השם רואה את השיעורים שלנו עד היום, הוא ואשתו רואים את השיעורים שלנו כל יום, וגם בעברית, גם באנגלית עכשיו, הוא אפילו לא היה דובר עברית, וגם מזכה את הרבים. כאילו, כן. עכשיו אתם רואים, הרבה רופאים, יש הרבה רופאים בעולם, אבל כמה רופאים הם מזכים את הרבים. מדהים. וככה הבחור הזה עושה. מחילה שהרב הזכיר, גם היום שהוא כבר לומד, והוא תלמיד חם, הוא שומע את השיעורים של הרב ירון ראובן, כי יש אנשים... אני כבר לא צריך לשמוע שיעורים, אני כבר לבד, אני מלמד את עצמי, לא רוצה לשמוע, והרב ירון לימד אותי שמי שאומר ככה, בדרך כלל זמן קצר אחר כך הוא נופל. נכון הרב? מה אתה אומר על זה? כן, כן. זה פשוט... אני כבר לא צריך שיעורים. לא, זה פשוט, זה גם עניין של גאווה, מתי שבגאווה תדבר, כאילו, תשפילנו, אבל גם שבאיזה למדנו מכבודו כבר לפני הרבה שנים, שהקדוש ברוך הוא עושה את שלו, ואם הוא מחבר אותך לאיזה בן אדם, או איזה שיעורי תורה, איזה רב, אז זה אומר שזה כבר נכנס לשורש הנשמה. זאת אומרת, אם אתה חזרת בתשובה ושינית את החיים שלך מאיזה רב, אתה צריך להבין, או את צריכה להבין, שאת לעולם לא יכולה לעזוב את הקשר הזה. למה? זה קשר רוחני, שהנשמה צריכה את האוכל הזה כל פעם, ופשוט, זה דבר חשוב ביותר. ובפועל, צריכים להבין גם, אם הרב שאתם לומדים ממנו, הוא ממשיך להביא דברים חדשים, אז למה ללכת למקום אחר? כאילו זה לא עניין, הרב לא מרוויח אם אתם נשארים אותו או לא נשארים אותו. תעשו מה שאתם רוצים, אבל הבן אדם מפסיד, התלמיד מפסיד. למה? בגלל שמתי שהבן אדם, הוא חושב שלא, אני למדתי כבר איזה 100, 200, 500 שיעורים של הרב הזה, בוא נלך לרב אחר,
זה לא מקולת יממית, זה לא מקולת, זה לא סופרמרקט. לא הולכים לרבנים אחרים שיש להם קול יותר יפה, הולכים למי שמשפיע. ומה שקורה עם הרבה אנשים, הם הולכים, הם משנים את החיים, ואז הם רואים שהרב ממשיך לחזק ורוצה שאנשים ישנו את החיים שלהם, והם לא רוצים, רוצים שכאילו להיות על נוטרל. כאילו הגעתי מספיק, חלס, אז מה עושים? מוצאים איזה עציץ אחד, שגם רב, אבל הוא עציץ, הוא כאילו, הוא לא זז, וגם התלמידים שלו לא זזים. אז אי אפשר לעשות, אי אפשר, יהודי, או שהוא עולה, או שהוא יורד. אין דבר כזה להישאר במקום. ואם אתם כבר, יש לכם את הצ'אנס לעלות, תמשיכו לעלות ולהצליח. וכמו אני אומר לך, משהו פלא פלאים, כאילו, יש לך ברוך השם, מיליוני אנשים, שזה חלק מעם ישראל, ומיליארדי אנשים בחלק אומות העולם, ומכל האנשים בעולם אתה פוגש בן אדם, שהוא בכלל קישר אותך עם איזה תלמיד שחזר ושינה את כל החיים שלו והרשבו בשדה תעופה. כאילו, מה הצ'אנס? מה הצ'אנס שזה יקרה? פשוט, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה לסגור את העיגול הזה, שכל אחד ידע איפה שהקדוש ברוך הוא דואג לו, גם מתי שהוא עושה משהו טוב, הוא ידאג לו שידע שיצא מזה טוב. מדהים. והרב, עכשיו שאתה נמצא בשדה תעופה, נראה לי זה לא הסיפור היחיד שיש לך לספר לנו על שדה תעופה, אם אני צודק? כן, היה עוד כמה. היה עוד כמה, היה עוד בחור אחד איך יכול להיות שבחור שאתה לא מכיר, רואה אותך פעם ראשונה, ומה קורה? כן, מתי שהגענו לשדה תעופה, היה איזה בחור שכנחמד, עוצר אותי כזה מבועל ושמח, ואומר, כאילו, אומר את השם שלי, אומר, הרב, אני צריך להגיד לך, אתה שינה את החיים שלי, אני עוד לא מכיר את הבחור הזה, אבל איך שנה, רואה את השיעורים שלי, והוא גדל בבית חילוני, לא שומעים שום דבר, ועכשיו הוא בארץ, לומד בישיבה, אחרי שהוא סיים כבר שנה, הוא הולך לחופש לאמריקה בשביל זמן קצר, ואז ינסה לשכנע את ההורים שלו שיתנו לו ללמוד בארץ בישיבה עוד שנה. אז בחור שפשוט חי חיים שנגד התורה כל החיים שלו, עכשיו הוא בישיבה ורוצה להישאר בישיבה ורוצה להיות אברך ורוצה להיות קדוש וטהור. למה? בשיעור התורה שהוא ראה באינטרנט שברוך השם עשינו. אז כל אחד ואחד צריך להבין שהשתבח שום הלעד, כאילו הקדוש ברוך הוא מדהים, הוא פשוט מדהים, ואם בן אדם רוצה לעשות טוב, הקדוש ברוך הוא יעזור לו, הקדוש ברוך הוא יעזור לו, וכל אחד ואחד יכול לעשות את זה. עכשיו, לא כולם יכולים לדבר, לא כולם יכולים לעשות שיעורים, אבל כולם יכולים לזכות את הרבים, יכולים לחלק דיסקים, לארגן שיעורים, להזמין אנשים לשיעורים שמישהו אחר ירגן, להפיץ את השיעורים האלה באינטרנט, אם אתם כבר ברשת, תפיצו אותם, תשלחו אותם בוואטסאפ בכל המקומות. למה? אתם לא יודעים מה זה יגרום לבן אדם אחר שיכול לראות את השיעורים האלה, ופשוט לשנות את החיים שלו. ועכשיו, מתי שהוא משנה את החיים שלו, כל מצווה ומצווה שהוא עושה, גם הולכים לחשבון שלכם. זאת אומרת שיש סיכוי שיש מצוות שאתם בעצמכם לא תקיימו בחיים שלכם, אבל כן תקבלו שכר עליה בגלל שמישהו אחר עשה את זה בשבילכם. מישהו שאתם פשוט לא אפילו יודעים שהוא קיים, בגלל שאתם נפסתם שיעור, הוא לחץ קליק ושינה את החיים שלו אחרי זה. כאילו, איזה טוב השם. איזה טוב השם. כאילו, מה זה? כאילו, זה השתבח שמו לעד. אבל באדם שלא עושה את זה, הוא פשוט מפסיד. אתה יודע, אנחנו נותן לך אוצרות, נותן לך יעלומים ברחובות, ואתה לא אוסף אותם, כאילו, כמה אפשר להיות טיפש לעשות זה? זה כל כך קל. אז כל אחד ואחד צריך להבין. זה, ברוך השם, שתי סיפורים היום, וסיפור שלישי נגיד לכם, בחינם, זה עוד נכנס לשדה תעופה, ועוד איזה מישהו אחר, עוצר אותי, אין לו כיפה, אין לו שום דבר, ועוצר אותי, אומר לי, הרב ירון רובן, אני רואה את הישורים שלך הרבה שנים. תודה רבה. ואז הולך. זה סתבך שמו לעד. אז אומר לעצמכי, כאילו, כמה אנשים יש בעם ישראל, ואיך שעה שלוש ביום אחד, בשדה תעופה, כאילו, מה הצ'אנס? הצ'אנס הוא, רבותיי, יקרים, זה אפס. אבל למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? פשוט, פשוט. הוא רוצה לתת לבן אדם לא רק שכר, אבל גם ליהנות מהמצוות. איך הוא ייהנה מהמצווה שהוא לא יודע שעשה אותה? אז הוא דואג לזה שהוא יודע שהוא עשה אותה. הוא דואג לזה שאתה יודע שעשית אותה. זהו, זה ככה, כמה טוב השם, כמה טוב השם. אני חייב להגיד לך, רב, שזה לא אני שלחתי את האנשים האלה, כן? כן, אפילו אם שלחת, אין סיכוי שהיו נפגשים עם זה, כל כך הרבה אנשים. כן, אני לא מכיר. לא יומן. לא תחשוב שזה איזה משהו משמיים, הקדוש ברוך הוא, טוב השם לכל. טוב השם לכל. דרך אגב, זה גם עכשיו, בעידן של עכשיו, היה התקפה חזקה מאוד היום בארץ על טילים, נפל טיל ישיר באשקלון, במרכז, בתל אביב, אבל הרב מזוז אומר שטוב השם לכל ראשי תיבות טיל. טוב השם לכל, זה גם טוב, הכל טוב מהשם,
אבל ברוך השם שהרב ירון שולח טילים רוחניים, וברוך השם, פה אתה רואה שברוך השם הציל עוד דבר, פה עוד דבר, פה עוד דבר, וכו' וכו' וכו', והדבר הזה מדהים. לכן מומלץ לבוא ולשמוע את השיעורים של הרב, שברוך השם יש ב-14 שפות, בכל, מכל כל, בין מוסר, בין הלכה, בין אגדה, בין דרשות, בין דברי תורה, בין סרטים מיוחדים. כמה סרטים יש לנו הרב של הארגון שבעצם... ברוך השם, יש כבר יותר מכמעט 400 סרטים. כאילו, היה 250 ארוכים ארוכים, אבל יש עוד איזה 150 שלא ספרנו אותם, מתי שעשינו את החשבון, שעוד לא הפצנו אותם, כבר רצינו לעשות בפנית כל כמה זמן. אז ברוך השם, כבר יותר מ-400 שיעורים, 400 סרטים. וברוך השם, הרבה עבודה, הרבה סייעת בשמיה. וכל אחד ואחד שרואה את הדברים האלה, נגיד לך, הם פשוט, זה משפיעים על בני אדם, זה סייעת בשמיה אדירה, זה משפיע על בני אדם, גם יהודים, גם גויים, ואפילו השונאים, אפילו השונאים, תראו את התגובות שלהם, אפילו השונאים אומרים, כאילו, אפילו שהם שונאים אותך, אומרים לך, אבל זה אמת מה שאומר. זה לא יומן כי סופר, אומר לך, אני אנטישמי או שונא משהו, אבל אומר מה שאתה אומר, זה אמת אבל. מדהים. אני לא ככה, אבל זה אמת. הרב, אנחנו צריכים כאן את העזרה שלך. יש איזה יהודי שמפיץ הרבה עניינים של זיכוי הרבים, תוך כדי שהוא שומע אותך, הוא כותב, הרב, איזה אתאיסט, תכניס לי מחשבות לראש, תעזור לי. בסדר, בעזרת השם נעשה ונצליח. תשמע, יהודי יקר, אם אתה שם את עצמך לפני איזה אתאיסט, אם זה ברשת, אם זה בפנים מול פנים, אז אתה בעצמך מסכן את עצמך, והגמרא אומרת במסכת בבא מציע, שאם בן אדם יש לו שתי שבילים ללך, שתי מקומות ללך, הוא יכול לצד ימין, יש שם בחורות לא צנועות, אבל זה יוצר קשר. צד שמאל יותר ארוך, לוקח אולי פי 10 זמן להגיע לשם, אבל זה נקי. זה נקי, כאילו אין אף אחד שם. עכשיו ילדה אומר, לא, אתה יודע מה, הוא ילך לצד ימין, יגיע למקום תוך 5 דקות ויעצום עיניים. יעצום עיניים. הוא צדיק, הוא רשע? אומרת הגמרא, רשע הוא. למה רשע? למה לקחת את הסיכון הזה? למה לקחת את הסיכון הזה לסכן את הנשמה שלך? מה, בגלל שאתה רוצה לחסוך זמן? אתה רצית לחסוך 5 דקות, אבל יחדת לאבד את העולם הבא שלך. אז קודם כל צריכים להבין, אי אפשר לסכן את הנשמה ולכת לדבר לאתאיסטים, לשמוע לוידאוים שלהם, ולעשות את כל הדברים האלה, לעשות את כל הדברים האלה שהם נגד התורה, וגם מסכנים את הנשמה שלך. אי אפשר לעשות את הדברים האלה. צריכים לדעת שמתי שאתה מסכן את הנשמה שלך, אתה בעצמך חייב על זה. לא רק האתאיסט, אתה בעצמך חייב בזה. למה? אתה סיכנת את הנשמה שלך. אז בעזרת השם, קודם כל, אם אתה רוצה לשטוף את הנשמה עכשיו, תראה לפחות 10 שיעורים של הרב אפרים כחלון, ואם אתה רוצה גם להוסיף איזה דובדבן על הטוב, תראה את השיעורים שלי גם, תוסיף את זה איזה 4, 5, 6 או 10 שיעורים שלי, אחרי שסיימת 20 שיעורים, שתי מעניינים, אתה נקי לחלוטין, לא תחשוב על זה לעולם במה שהוא אמר לך. אבל אם תחזור בחזרה לצועה הזאת, זה כמו כלב חוזר על הכי שלו. אז אתה לא יכול לחזור לזוועה הזאת ולחשוב שזה לא יציק לך. ברור שיציק לך. זה פסק הרב בהלכה. הוא אומר שבתי שבן אדם מושפע מהסביבה שלו. אז אתה לא יכול לחזור לצוועה הזאת ולחשוב שזה לא ישפיע עליך. אפילו אם בן אדם נכנס לחנות של בושם ולא קונה שום דבר, הוא יוצא עם ריח. הוא יוצא עם ריח. אם בן אדם הולך לבית למקום של זבל, אפילו הוא לא לוקח את הזבל איתו, הריח הולך איתו. אז אל תלך לבית של זבל, תלך לבית קודש, תראה את השיעורים, תתחזק, תוציא את השטויות האלה מהמחשבה שלך, ובעזרת השם תעשה ותצליח. אמן, מדהים. וכדאי לך לשמוע מאוד לעצה של הרב ירון, כי ברוך השם יש לו מאוד בדברים הללו. הוא לא סתם אמר לך לשמוע שיעורים או, לא, או שלי, אפילו שיש עוד הרבה רבנים שמדברים יפה, נחמדים, אבל עכשיו אתה נפגעת חזיתית מעשית רחרה. אתה צריך שיעורים חזקים. עשינו תשובות על כל השאלות של האתאיסטים ועל כל הדברים שלהם. יש ספר שאנחנו עושים בעזרת השם. הם רק מבלבלים את המוח של האדם ומכניסים לו ספקות. הם בעצמם בורים מהארץ, הם לא יודעים כלום. מי אמר לך? מי אמר לך? אתה לא יודע. ראית? לא ראית? כל מיני שטויות שמכניסים לך במוח, ולכן אסור לבוא ולדבר איתם. והגמרא אומרת שאסור להתווכח עם אפיקורסים יהודים, מה שמותר להתווכח עם אפיקורסים. ולכן, תשמע עכשיו כמה 10 שיעורי תורה של הרב ירון, אתה רוצה גם 10 שיעורי תורה שלי, תשמע הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה, תראה כמה שיעורים של הרב ירון, אם זה
הסרט על חיבוט הקבר, שהוא מביא שם מתוך הבית הקברות, הוכחות לחיים לאחר המוות, ועל גיהנום מתוך דברי רבותינו, ובעזרת השם תצא מהדבר. אם חלילה אתה נכשל עוד פעם בדבר כזה, לא שווה כל הנושא הזה של זיכוי הרבים, שיש לך עמוד בטיק טוק, ואתה נופל במקומות כאלה, ואתה נאבד. לכן תיזהר, זה יותר חמור מליפול בעניינים של שמירת העיניים, בעניינים של שמירת הברית. זה הדבר הנורא מאוד, זה הופך אותך להיות כופר באחד מ-13 עיקרי אמונה, שעד האדם אין לו חלק לעולם הבא. לכן תיזהר מאוד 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 על נפשך, ותשמע לרב שברוך השם שהוא רופא הנפשות, שזכה וזיכה את הרבים. תודה רבה הרב, השם מברך אתכם לכל מכל כל, אנחנו צריכים לעלות למטוס עכשיו, אבל בעזרת השם אני מקווה שיהיה לנו בכוחות לעשות שיעור ביחד מחר בעזרת השם. ובעזרת השם השם ישמע אתכם ובורכם לחיים טובים ולשלום, אל שדה יברך אתכם וייתן לכם רחמים, אמן כן. אמן ואמן, תודה רבה הרב. כל טוב. ובכן ברוך השם הרב עכשיו עולה למטוס, בעזרת השם שילך לשלום. ובעזרת השם אנחנו כאן נמשיך אתכם. האם אפשר עוד כמה שאלות לגבי אלו שפותחים בספר ועונים? זה תלוי, צריך לדעת לעשות את זה, אדם צריך לבוא ולהיות תלמיד חכם. ברוך השם, הנה אתה רואה, קיבלת את התשובה בלי לשאול שאלה. מה זאת אומרת אנוכי אסתר אסתיר? הקדוש ברוך הוא אומר, אם עם ישראל עוזבים אותו, הוא מסתיר את פניו. מה זה מסתיר את פניו? שם מרחם, הסתרת פניך הייתי נבל. אין מגננה, נותן רשות להסית רעך לכוחות התאומה, למזיקים, לשדים, למשחיתים, להזיק את עם ישראל. הם שולחים את השליחים שלהם הפיזיים כאן בעולם, ומגיע שביעי לעשירים, מגיע שואה, על חילולי שבת, על חוסר צניעות, על כפירה, בעיקר על כפירה, שבאים ובעצם גורמים לסלק שם השם מן העולם. ובכן ידידיי ואהובה, מי מוכן לקבל על עצמו שמירת שבת, צניעות, טהרת המשפחה, קדושה, לימוד תורה? אתה ששאלת, שדיברת עם האתאיסט, תקבל על עצמך, בעזרת השם, שמוע כל יום, איזה שעה תורה, שעתיים תורה, שום מרע ועשה טוב, תזכה ותצליח ותנצל מהמחלה שנדבקה בך, מחלת הכפירה. התפתחות רוחנית היא אך ורק קשורה לדת. אין מושג של התפתחות רוחנית אמיתית באופן שהיא לא קשורה לדת. כל מיני יוגות וכל מיני דברים כאלו להיקשר, זה חלק מדמיון מסוים. אבל התפתחות רוחנית אמיתית זה אך ורק אם האדם קשור לדת, קשור לבורא, דרך התורה, ולא לשום דרך אחרת. כל השאר הם הרבה מהם תוחלת נכזבה ודמיון כושל. אפשר להגיד לרב שמות של זוג שנפגשים, אם זה מתאים, לא להתעסק עכשיו עם שמות, אם ממש אתם חשוב לכם, תפנו בפרטי. אני לא רוצה להפך עכשיו למסדר שמות, יותר חשוב אם את יראת שמיים, אם אתה ירא שמיים, אם אתם בונים בית של תורה, שומרים נגיעה, שומרים בקדושה, זה יותר חשוב מהכל. יותר מהשמות, יותר מהכל. ובכן ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם. כל מי שיש לו עוד שאלות, באהבה כאן, מי מוכן לקבל על עצמו קבלה, ללמוד תורה כל יום, לשמור את הברית, לשמור את העיניים, מי מוכן לקבל? נברך אותו כאן בלייב, בעזרת השם זאת תהיה הגנה גדולה, גם למשפחתו, מכל הטילים, מכל האסונות, מכל הצרות, מכל הבעיות, וגם לחיילי צבא הגנה לישראל, שבעצם ממש באים ונלחמים. אז ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו, תרשמו כאן את קבלותיכם, נברך אתכם או אתכן, כל אחד לפי מה שהוא צריך, אם זה זיווגים, אם זה פרנסה, אם זה חיים טובים, שלום בית, חינוך ילדים, הצלחה בכל מעשה ידיכם, הצלחה כלכלית, הצלחה רוחנית, רווחה כלכלית, רווחה רוחנית, וזה בזכות הקבלות שלכם, אתם בעזרת השם, תחו לברכה, כמו שברוך השם, הרבה ישועות הגיעו לעם ישראל, ברגע שמישהו קיבל על עצמו והתחזק, זו שעת רצון גדולה בשמיים. מה אתה חושב על אנשים שמשנים את המין? שהשם ישלח להם רפואה שלמה, אבל לפני שהם עושים את הצעדים של הניתוח. כי הם ממש מסכנים. זה סוג של בעיה נפשית, שבמקום לבוא ולהתמודד איתה לפי התורה, אז, ויש דרכים להתמודד איתה, אז הם באים ועושים שינויים דרסטיים, שהם הרבה פעמים מתחרטים אחרי זה, וכו' וכו'.
כל הכבוד לך שאתה מראה את הדת בתורה, באהבה ובשמחה, תשתף, אנחנו כל ערב כאן משתדלים, אפשר לבוא ולפרסם את הלייבים, לפרסם את הערוצים השונים, ביוטיוב, הרב ירון ראובן, הרב אפרים, כך לנו משתדלים להיות בכל פלטפורמה אפשרית, כדי לבוא ולהציל את עם ישראל, שחס ושלום לא יבואו, ויפלו ברשת הנוראה של הסטרחה, של התאומה, ולהציל עוד יהודי, עוד יהודיה, וכו' וכו'. ובכן ידידי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות? כאן עוד לימוד תורה כל יום, שיעורי תורה כל יום, לא לדבר לשון הרע. לגבי כל הנושא הזה של בדיקות רוחניות בכל מיני עניינים, ידידי ואהוביי, אני לא מתעסק בדברים הללו, במיוחד לא בפורום ציבורי, אפשר לפנות בפרטי, אבל את רוצה שיהיה לך הצלחה, זיווג הגון, ישועה, זה לא עניין של שמות ולפתוח בזוהר. תקבלי על עצמך להיות צנועה, טהרת משפחה, לא לפרסם דברים לא צנועים, תמונות לא צנועות, כל מיני, יש כאלה שיש להם פרופיל עם תמונות לא צנועות. שם מרחם, זה מביא חורבן. כבוד הרב, יש לחברים ערבים בעבודה. האם לוותר עליהם? אני לא יודע איפה אתה עובד, ואני לא יודע כמה יש לך סמכות, אם אתה הבוס או לא, אבל בוודאי שיש לך קודם כל חובה ומצווה להעסיק יהודים. אני גולל הרבה בטיקטוק, ולצערי הרב יש הרבה אנשים שלא מאמינים בקדוש ברוך הוא, וכואב לראות את זה. אל תגלול בטיקטוק. לפי מה שהבנתי זה מקום שבעייתי מאוד, לא רק מצד כפירה, גם בגלל אפיקורסות וצניעות ופריצות. טיקטוק זה לא מקום לבוא ולגלול, כן תגלול בשיעורי תורה, במקומות מסוימים. שאפשר לבוא ולראות שיעורי תורה, יש לך למעלה מ-5,000 שיעורים שלי, יש לך עוד איזה 10,000 שיעורים של עוד רבנים, צדיקים של הרבנים של הארגון. אני צנועה מאוד, אני לא יודע איך את הולכת, איך את מתלבשת, אבל צניעות פירושו, לחסות כאן את העצמות, שלא יהיה חשוף כאן, ללכת עם שרבולים אחרי המרפק, חצאית 10 סנטימטר מתחת הברך כשיושבים, ומטפחת גם לאישה גרושה או אלמנה מטפחת. יש כאן בחור שהרבה זמן התחזק דרכנו, אני רואה שהוא רוצה לעלות, ננסה לבוא ולעלות אותו, אולי נשמע ממנו קצת את הרעיון, איך הוא בא והתחזק. אני בת 21, לא משנה בת כמה את, אם את בפועל היית נשואה, גם אם את גרושה או אלמנה, את חייבת בכיסוי ראש. לגבי הרשעים שרצחו, המחבלים שרצחו, איך להתייחס אליהם אם השם רצה את זה? אני אסביר לך את הנקודה. הרשעים שרצחו, הם יאנשו כיוון שמגלגלים חובה על ידי חייו. אף אחד לא בא ומינה אותם. אבל ההסתר פנים שהשם לא מנע את זה, זה בגלל הנקודה הזאת שחטאנו, אבינו, פשענו. בסדר? ובכן ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, כל מי שירצה בעזרת השם לבוא, לפרסם שם שמיים, לעשות שיעורי תורה, להתחזק. יש כאן אחד שאני רואה שקיבל על עצמו ציצית. אשריך ואשר חלקך, מי עוד מוכן לקבל על עצמו תורה, מצוות, מילות חסדים, זיכוי הרבים, צניעות. כל העבר שלי כאב וסבל ואיסורים. מה לעשות? כאב וסבל ואיסורים תקבל על עצמך. תורה, מצוות וגמילות חסדים. שלושה כנגד שלושה, ובעזרת השם, יצא לחיים טובים ולשלום, אמן, כן, יהי רצון. ובכן ידידי, כל התכלית של הטיק טוק, האינסטגרם, הפייסבוק, לא משנה מה, כל הדברים הללו, זה בשביל לפרסם שם השם בעולם, להוציא יקר מזולל. לא חס שלום לבוא ולבזבז את הזמן על זה, לא חס שלום, ומי שנופל בזה הוא צריך לדעת, אתה נופל וחוטא לתכלית. שמירת הברית תציל אותנו, אמת, שמירת הברית, שמירת שבת, שמירת הזמן, לא לבזבז את הזמן, לעמול בתורה, לעסוק בתורה, ויהי רצון שכולנו נזכה בעזרת השם לקדש שם שמיים, לפרסם שם השם בעולם, אמן, כן, יהי רצון. אפילו אם העבר שלך זה סבל ואיסורים, אתה יכול לבוא ולהשתנות ברגע אחד, לחיים טובים ולשלום, רק תבוא ותראה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הבנתי את הסבל, הבנתי את האיסורים, אני רוצה לבוא ו... להתקרב אליך, תן לי חיים טובים שנוכל לבוא ולעבוד אותך. לא סתם חיים טובים כי בא לי לעשות צחוקים וללכת ולרקוד ולאכול סטייקים וקצפות ומנגויים
ופסיפלורה. לא, אלא בשביל לפרסם שם השם בעולם, לעמול בתורה, נוכל לקדש שם השם בעולם, לשמור יותר שבת, לזכות את הרבים, ואז במילא, גם אם חלילה יש לך מינוסים בשמיים שאתה צריך לשלם עליהם, הקדוש ברוך הוא אומר, הוא רוצה להיות בריא לא בשביל לטייל וליהנות בעולם הזה, לעשות רצון השם, בעזרת השם, תקבל על עצמך תשובה שלמה, עמל בתורה, תשלח את שמך, ובעזרת השם נתפלל עליך, ונברך אותך באהבה ובשמחה. מי יש עוד שאלות בבקשה, או קבלות שמוכן לקבל על עצמו, בעניינים של תורה וגמילות, חסדים ומצוות, אני מתקרב, אבל פעם הייתי חילוני גמור, אשריך, שאתה מתקרב, אבל לא מספיק רק להתקרב, זה לא איזה אש שצריך לפחד מהקרבה, תתקרב, כשרות וברית שאתה שומר אשריך, לימוד תורה כל יום, הנחת תפילין, שמירת שבת ועוד, יש לך הצלח להתחזק, כן, פשוט כל מה שאתה יודע להתחיל לעשות, ולשמוע שיעור תורה כל יום, ובעזרת השם אתה תראה לאט לאט אתה תשתנה, יהיה חסד השם עליך, וחסד השם מעולם ועד עולם על יראיו. סיידר, כבוד הרב, אתה יכול לברך אותי באהבה ובשמחה, מה אתה מוכן לקבל על עצמך, כדי שבעזרת השם, תחול לברכה. לוקח על עצמי בלי נדר לתת מעשר, אשריך, אני מקווה מאוד שאתה שומר שבת, שומר ברית, וקובע עתים לתורה. ועכשיו המעשר זה אקסטרה. אז אני אחדש לך, ידידי ואהובי, לא רק מעשר מהכסף שאתה מרוויח, שתיתן אותו לתלמיד חכם עמל בתורה, אלא גם מעשר מהזמן שלך. יש לך את הזמן שלך, תן מעשר מהזמן, ותשקיע בזו זיכוי הרבים. בעזרת השם תזכה לראות שפע רוחני וגשמי, פרנסה טובה, חיים רוחניים, אם אתה צריך זיווג, זיווג, בנים ובנות, לעבודת השם יתברך, לנחת בעזרת השם, לקדושה וטהרה, לשמחה וטוב לבב, לבריאות איתנה יוסף בן יפה, כל משאלות לבך יתקיימו לטובה, אמן כן יהי רצון. אדם ששופך זרע לבטלה, יישרף בגיהנום. חבל מאוד. רחל בת דובין, אתה רוצה בשבילה רפואה שלמה, מה אתה מוכן לקבל בשבילה שתהיה לה רפואה שלמה? צריך זכויות, זה לא איזה כפתור. אתה לוחץ, יוצא לי קולה, אתה לוחץ, יוצא לי רפואה שלמה. האם אתה מוכן לקבל על עצמך בשבילה שמירת שבת, שמירת הברית, לימוד תורה? הרב מרדכי אליהו אמר עליי שאני אהיה איש גדול ואני אהיה ראש ישיבה. אמן. מה אתה מוכן לעשות כדי להתקרב בזה, ידידי? מה אתה מוכן לבוא ולעשות כדי שתהיה ראש ישיבה? ללמוד תורה, לעמול בתורה, בעזרת השם, פרנסה תבוא. אבל תשקיע את עצמך בצורה כדי שבעזרת השם, אם הרב אמר, זה לא יהיה לבד. אני שומר שבת, אשריך משה, האם אתה מוכן לפחות לזכות עוד יהודי אחד בשמירת שבת? זה בוודאי, בלי ספק, יהיה רפואה שלמה לרחל בת דובין. האם יש תיקון לפגם הברית? כן. סור מרע ועשה טוב, סור מרע. ועשור מרע, עשה טוב, לעשות טוב, אין טוב אל התורה. לסור מרע מהדברים הללו שגורמים לך את ההשחתה הנוראה הזאת ועשה טוב. כבוד הרב, אני חוטא בזרע לבטלה, ידידי, תראה את השיעור שנקרא תיקון הברית הרב ירון ראובן. וזה יציל אותך, לפחות בהתחלה, וללמוד על הדבר הזה. האם הפלאפון שלך קשר? כן. זה הפלאפון שלי, כבר הראיתי אותו בכמה וכמה שיעורים. וגם בטלפון הזה, רוב הזמן הוא מחובה. אני משתדל ללמוד כמה שפחות לדבר עם אנשים. וכל הטכנולוגיה, וכל האינטרנט, וכל הדברים הללו, ברוך השם, יש ארגון שלם של ידידי הרב ירון ראובן, שהם עומדים מאחורי כל הפועל המבורך הזה, והם עומדים, יש לנו ברוך השם, הרבה עובדים, ביניהם אפילו גויים שמתנדבים ובאים ועושים כדי לזכות את עם ישראל. תאמינו או לא, יש גויים שרוצים לזכות את עם ישראל. ולכן, ידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת, כל איש וכל אישה צריכים לדעת איך לפרסם שם השם. יש כאן אחד שרוצה ברכה לפרי בטן, אני לא הרב ירון, אני משתמש בלייב שלו,
אני, השם שלי אפרים כחלון, יש לנו, אז משתתפים בכמה שיותר פרופילים כדי להגיע לכמה שיותר אנשים, אבל את רוצה ברכה לפרי בטן, באהבה ובשמחה, אם את שומרת טהרת המשפחה, צניעות ושבת, שלושת הדברים הללו. אם לא, תבוא ותבואי, תקבלי על עצמך, ובעזרת השם, תוך זמן קצר, תבשרי בשורות טובות. בסדר? שומרת, אשרייך, צניעות, טהרת משפחה ושבת, ברוך השם, ושבא עליך, שמירת הברית, את יכולה את הקטע הזה אחר כך לבוא ולהראות לו, שמירת הברית, כמובן אני מקווה שהוא מניח תפילין ושבת, ולימוד תורה כל יום. לפחות, שעה תורה בתעני דיבור כל יום. בעזרת השם. שיעשה, שעה תורה כל יום, ובעזרת השם, יהיה בשרות טובות. תשלחי את השם שלך, שבעזרת השם, נברך אותך ונתפלל עלייך, בעזרת השם, בשרות טובות. כבוד הרב, אני בן 36, אומר, לא מוצא זיווג. תכבד את השבת בכל כוחך, תוך זמן קצר תמצא זיווג. כי השבת היא הזיווג של עם ישראל. כבוד הרב, אני משתדל בכל כוחי, ועדיין יש איסורים וקשיים. תכוון לכפרת הבנות, תשתדל כמה שיותר לעמול בתורה, לא רק לשמוע שיעורים. לעמול בתורה, ובעזרת השם, תזכה לבשורות טובות. משי בת תמילה, ומה השם של בעלך, שנברך גם אותו, בעזרת השם. לגבי עשיית אפס בצדדים, אפילו שיש כאלה אופנים שמקלים, לא כדאי. לעשות אחד או שתיים, מצוין. האם מניחים תפילין בשבת? לא. בן רונית. הנה, משי בת תמילה ובן רונית, רשמתי את השם שלכם לפניי. גם עכשיו נעשה לכם מי שברך, ואתם מתחייבים על, שימו לב, צניעות, טהרת משפחה, שמירת שבת. אני לא יודע אם את הולכת עם מטפחת או לא הולכת עם מטפחת, אבל צניעות זה כולל מטפחת. אם לא, זה לא יעבוד. הברכה לא יכולה לחול בלי דבר אחד. אם את מוכנה לקבל על עצמך מטפחת, או שכבר יש לך, ובעלך, כמו שאמרנו, את הדברים הללו ושעה תורה, בעזרת השם, תוך זמן קצר יהיה ישועת עולמים. בסדר? אז משי בת תמילה, בן רונית, בעזרת השם יהיה להם, יהיה להם פרי בטן, בעזרת השם, שיזכו, בעזרת השם, לבנים ובנות, בזכות השמירת שבת, טהרת משפחה והצניעות המוחלטת, שזה כולל כיסוי ראש, והלימוד התורה של הבעל, והשמירת הברית של הבעל, תזכו בעזרת השם לבשר אותנו, בשורות טובות, אמן, כן יהי רצון. יש כאן אתאיס שכותב, אני אתאיס מוחלט, אבל מכבד ואוהב אותך כמו אח. ובכן ידידי היקר, אתה כנראה לא אתאיסט. לא אתאיסט. אתה חושב שאתה אתאיסט. רוב האתאיסטים חושבים שהם אתאיסטים, אבל הם באמת לא אתאיסטים. סך הכל חסר להם חומר, מידע. תשמע את השיעור שלי, שנקרא, שים לב מה הוא נקרא, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב. הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה. הוכחות למציאות האלוקים. ואם בכל אופן, אחרי שתשמע את השיעור האלו, ואתה תתעקש להישאר בכסילותך, אתאיסט, אז זה בעיה. אז בסדר. משי בת המילה, תזכרי, לקבל על עצמך מטפחת, תאשרי כאן שבעזרת השם אני אדע שאתם עשיתם את שלכם, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעשה את שלו. שאני בעזרת השם, השם שלי, השמות שלכם רשומים על השולחן, אבל שאני אדע שקיבלתם על עצמכם את הדבר הזה. איפה אפשר לקרוא תיקון לפגם הברית? יש תפילות מיוחדות לפגם הברית, אבל הכי חשוב זה עזיבת החטא, להפסיק לחטוא וקבלה לעתיד. אין לי רצון להתפלל, אם היית יודע שיש איזה מלך ששומע אותך ונותן לך כל טוב, רק צריך להתפלל, או לא מספיק, או להתפלל מספיק, או לעשות עוד דברים כדי שהתפילה תתקבל, אז בוודאי עשית את זה. אשרייך, אשרייך. משי בת המילה קיבלה על עצמה צניעות ומטפחת, ובעזרת השם גם בעלה עם לימוד תורה, השם שלכם יהיה לפניי על השולחן, ובעזרת השם נשתדל להתפלל עליכם, באהבה ובשמחה ובשורות טובות, בקרוב, אמן, כן יהי רצון. אני רווק וחוטא בפגם הברית פעם בחודש, מה לעשות?
ידידי היקר, גם פעם בחודש זה חמור, זה לא מבטל לך את כל הפעמים שהתגברת, אבל אתה צריך לדעת, ידידי, חבל, חבל, חבל להפסיד את הדבר הזה. אם אני שומר שבת ולא הולך לבית כנסת, בית כנסת זה לא חובה, אבל כדאי מאוד ללכת לבית הכנסת, עוד מצוות, עוד זכויות. ובכן ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות, עוד עניינים שבעזרת השם נזכה כולנו לגאולת עולמים. מי שרוצה עוד ברכות אפשר לפנות בפרטי, כמובן לקבל על עצמכם קבלות, מצוות ציצית אשריך שקיבלת. כל פעם שאדם בא לחטוא ומתגבר, זוכה לאור הגנוז, זוכה לשכר אין סופי. הרי אם למשל היית בא חלילה להוציא זרע לבטלה, ואומרים לך תקשיב, אל תוציא, תקבל $10,000. איזה, ברור שלא היית חוטא. אפילו ב-$1,000 לא היית חוטא. אתה הולך לקבל שכר עצום ורב. ולכן כדאי מאוד מאוד, וחלילה אם לא אתה מקבל השם מרחם. הרב, אני מוציא זרע לבטלה 3 פעמים ביום, אני לא שולט בזה. כן, אתה מכור לשטן. ואתה חייב לראות את הסרט של הרב ירון ראובן, תיקון הברית. תראה את זה ותלמד תורה, ובעזרת השם תרצה הדרכה איך לצאת מהתינופת הזאת שאתה חי בה, תפנה בפרטים. לא, אתה פשוט הורג את עצמך, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. כבוד הרב, לא פגמתי 30 שנה, ברוך השם, לא מספיק. רק ככה, אם אתה נמצא ולא שומר את העיניים, אתה בוודאי יכול ליפול בכל רגע, לשמור גם את העיניים וללמוד תורה כל יום, וזה מה שייתן לך את הכוח. חזרתי בתשובה, אשריך ואשרי חלקך. כמה שיותר לבוא, כמו שאמר הרב ירון מקודם בלייב, יהודי, אם הוא לא עולה, הוא יורד. אתה חייב לעלות ולהתעלות. קשה ממש לשמור את העיניים, כן, אבל השכר הוא אינסופי. אל תיכנס בעצם לסיכון הזה. המהלך בדרך יחידי, הרי זה מתחייב בנפשו. כן, זה גם אדם שמהלך בדרך חטאים. יחידי, שהוא לא לוקח עזרה לצאת משם, מתחייב בנפשו. האם אתה מוכן, ידידי היקר, יואל, או איך שקוראים לך, לקבל על עצמך שמירת העיניים? אני הולך למכון כושר ויש שם בחורות לא צנועות. אסור ללכת למכון כושר שיש שם בחורות לא צנועות. אתה חוטא בכל רגע שאתה נמצא שם, והטומאה הנוראה לא תעזוב אותך. לא תעזוב אותך. עכשיו אתה מבין? למה אתה חוטא? יואל, אשריך, מוכן לקבל על עצמו שמירת העיניים. תשתדל לא להיכנס לטיק טוק, אם זה לא לצורך אמיתי, ולא סתם לשיעמום לבוא ולראות, אלא אך ורק שיעורי תורה, וגם זה. באנו וסיפרנו ואמרנו, כמה וכמה פעמים, שמי שרוצה לראות את השיעורים שלנו, לא צריך לבוא ולהיכנס לא לטיק טוק, ולא ליוטיוב, ולא לפייסבוק, ולא לשום מקום אחר. עשינו קו של טלפון. מה הקו של הטלפון הזה עושה? מתקשרים, באים ושומעים. את התורה, יש כאן כמה ברוך השם יהודי אחד שכבר אמר לי שהוא עשה את זה. אני אתן לכם את המספר של הטלפון, אתם מחייגים, שיחה רגילה, בלי מחיר מיוחד, 03-313-7868, 03-313-7868. לגבי מה שיש בנות לא צנות בטיק טוק, נכון? אסור לראות בין בטיק טוק, בין בפייסבוק, בין במכון כושר, בין בכל מקום, בוודאי. ובכן ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, נפגש בעזרת השם מחר, באהבה ובשמחה, כל ערב מדרך וערבו. אני שומר שבת מניח תפילין, אשר יצר, נטילת ידיים, פריקת המזון רק בשבת. למה? אם אתה אוכל לחם רק בשבת, אז בסדר. אבל אם אתה אוכל כל השבוע, אז אתה צריך לברך בכל השבוע. לקבוע עיתים לתורה. מה אני אקח על עצמי, אתה שואל? לקבוע עיתים לתורה. כל יום לפחות שעה תורה. אל תעזוב אותנו כבוד הרב, ידידי ואהובי, חס ושלום, לא עוזב אתכם. אם אתה רוצה לשמוע עוד שיעורי תורה שלי, בשפע, באהבה ובשמחה. החלפתי לתמונה צנועה, אשרייך ואשרי חלקך, תזכי בעזרת השם לחיים טובים, כל משאלות לבכם יתקיימו לטובה ולברכה, לססון ושמחה. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן עוד לקבל על עצמו עוד קבלות? אנחנו כאן ממש ברגעים אחרונים.
אני חוזר על המספר טלפון. לקחת על עצמי נטילת ידיים, מרגיש שהכל הולך לי. לא כל כך הבנתי מה אתה בא לומר, מה זה הולך, הולך לך, לא מצליח. האם הבדלה זה חשוב כמו קידוש? כן, גם הבדלה. לא ממש כמו קידוש, אבל גם הבדלה צריך לבוא ולעשות. ובכן, תרשמו את המספר טלפון של ארגון בעזרת השם, יש שם שיעורים. 03-313-7868 03-313-7868 יש שם שיעורים של הרב ירון, יש שם שיעורים של שלי, ובעזרת השם בהמשך יהיה עוד שיעורים של עוד רב, מאוד רבנים. 03-313-7868 אמת, חזק וברוך, תפיצו הלאה, תזכו את הרבים. האם אוכל במקום כיסוי ראש לקחת על עצמי משהו אחר? נורא קשה לי עם כיסוי ראש. ובכן לא, גברת משי. כיסוי ראש, תשברי את הרצון, תראי ישועות. דווקא מתי שקשה. 5 שנים את מנסה להיכנס. אין. ברגע שאת שוברת את הקושי הזה, שברת את התאומה, שברת את הכתרוגים, בעזרת השם בשורות טובות בקרוב. לסוג אחור. לא לסוג אחור. קיבלת על עצמך, זו קבלה חזקה, תעשי ותצליחי, ובעזרת השם תפסרי אותנו בשורות טובות. לא לשחק עם זה, השם מרחם. אני שמעתי סיפורים, שישה שקיבלה על עצמה כיסוי ראש, זכתה לפרי בטן, באמצע כבר אמרה יאללה. לא צריך, כבר אני בהיריון, הורידה והשם מרחם. העובר לא שרד. את צריכה השמירה העליונה. צניעות, כמו שאמרנו, כיסוי ראש. משי בת המילה, בן בן רונית, בעזרת השם יזכו לזיווג, יזכו ל... פרי בטן, שזה גם צריך לבוא מזיווג קדוש בעזרת השם, אבל את חייבת לדעת, זה ההצלה שלך, וכל פעם שאת חושבת אם להוריד את הכיסוי ראש, תחשבי על איזה תינוק חמוד כזה שמחייך, ואומר לך, אמא, אני רוצה לבוא, רק יש כמה מסתינים, כמה מפריעים, כמה מקטריגים, אני רוצה לבוא, רק אמא בבקשה, אל תורידי, בסדר? בעזרת השם תעשי ותצליחי. לילה טוב ידידיי ואהוביי. אסור לגעת באישה, בין יהודיה, בין גויה, שם תאווה, ודאי שאסור. ברוכים תהיו להשם, לילה טוב, כל טוב. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.